אחד הדברים שהכי מתסכלים אנשים אחרי שמתגרשים, זה שלמרות שהם מאוד מאוד רוצים זוגיות, שום מערכת יחסים חדשה שנכנסים אליה לא מחזיקה מעמד הרבה זמן. וזה לא בגלל שהצד השני לא רוצה אותם, זה בגלל משהו אצלם, שאיך שהקשר מתחיל להיות רציני, הם אלה שפתאום לוקחים צעד אחורה ומקבלים רגליים קרות. ואז מה קורה? הם מתחילים לחשוב שהבעיה היא אצלם, שהם פשוט לא בנויים לזוגיות או לקשר רציני. אבל ברוב המקרים זה ממש לא נכון. אין איתם שום בעיה. הדבר היחיד שקרה זה שהם פשוט גילו שלהיות גם קצת לבד לפעמים. זה לא כל כך נורא, אפילו די נחמד. פתאום יש להם עצמאות, יש להם חופש, יש להם את הפינה שלהם ואת השקט שלהם. לא צריכים את הדין וחשבון לאף אחד. הולכים, באים, מתי שבא להם, ממי שבא להם. ובימים שהילדים לא אצלם, בכלל חגיגה. אין הסעות, אין ארוחות, אין חוגים. זה לא כמו בהתחלה שכל רגע לבד היה נראה כמו עונש, והם רק טיפסו על הקירות עד שהילדים היו חוזרים. עכשיו סיפור אחר לגמרי. הזמן לבד הזה, שהם קיבלו בזכות הגירושים, סטארט-אפ. ואז מה קורה כשקשר חדש עובר את שלב הפן, ויש ציפיות, ומתחיל להיות יותר רציני? הם נלחצים. רגע, מה זה אומר עכשיו? שכל סופש בלי ילדים צריך לעשות ביחד? ואם בערב הפנוי שלי דווקא בא לי לצאת עם חברים, מה, אז יעשו לי פרצופים? וואלה, וגם כל הקטע עם ילדים? יש לי את שלי, עם כל האהבה והפן. לא בטוח שמתאים לי עכשיו בלגן של ילדים אחרים. כבד עליי חופשות משותפות וכל ארוחות שישי. כמה לחץ, לא מתאים. אבל מה? לא נעים להם מהבני זוג. הם לא רוצים שהם ייעלבו, ייפגעו, הם מפחדים שאם הם ידברו על זה, זה יהרוס את הקשר. אז במקום להסביר, הם מתפתלים, מתחמקים, מתרחקים, מה שכמובן פוגע בקשר וגורם לקצרים ומתחים. ואז הם אומרים לעצמם, הנה, ידעתי, בדיוק מזה פחדתי, ששוב יהיו לי ריבים ויעשו לי פרצופים. למה אני צריך את זה? עד שקיבלתי שקט בחיים, בשביל זה התגרשתי, עדיף כבר להיות לבד ונפרדים. וכל זה ממה התחיל? לא מזה שהם לא בנויים לזוגיות כמו שהם חושבים, אלא מזה שהם מרגישים לא בסדר, על זה שהם לא רוצים באופן אוטומטי לעשות הכל יחד. זה לגיטימי מאוד לרצות לשמור על הספייס שלכם, גם כשאתם בתוך קשר, ואין לכם מה להרגיש רע עם זה שהפעם בא לכם ללכת לחברים לבד, או לצאת לחופשה רק עם הילדים שלכם. זה שאתם לא מזמינים אותם לכל דבר, או לא הולכים איתם לכל מקום, לא אומר שאתם לא אוהבים אותם, ולא רוצים להיות איתם, ובטח לא אומר שאתם לא בנויים לקשר רציני. פשוט אומר שאתם לא מוכנים עוד פעם להישאב למערכת יחסים, שבה אתם מוותרים על הגבולות ולצרכים שלכם, רק כדי לרצות אנשים אחרים. אז במקום ללכת סחור ולהרגיש לא נעים, דברו על זה איתם, תשימו את זה על השולחן בצורה ישירה וגלויה, בלי להתפתל ובלי להתנצל. רק חשוב שכשאתם עושים את זה, תהיו מדויקים מה שאתם רוצים להגיד. ואם אתם לא יודעים עדיין איך לדייק את עצמכם בקטע הזה, דברו איתי, אני אעזור לכם.